אחת ולתמיד אני רוצה להראות לכם למה המגן זכוכית שלנו לא נשבר, והמגן זכוכית של המתחרים מתפרק תוך שנייה. והפעם אני רוצה לעשות את המבחן עם פטיש. בואו ניגש למבחן. למגן זכוכית של המתחרים אנחנו נשים משקפיים כי הולך להתנפץ. שימו לב, קודם כל נבדוק ששום דבר לא שבור, כמו שאתם רואים. זה המגן זכוכית שלנו, זה המגן זכוכית של המתחרים. וניגש למבחן. תשימו לב. רסיסים. הוא נשבר לרסיסים. ועכשיו אנחנו ניגש לזכוכית שלנו. אני גם לא צריך את המשקפיים כי אנחנו יודעים שזה לא יישבר. זה הזכוכית שלנו. עוד פעם אני רוצה להראות לכם. מוכנים? גם אם אני אעשה יותר חזק, הוויכוחים ברשת לא יכולים להוכיח את האמת. זה המגן זכוכית של המתחרים וזה המגן זכוכית שלנו. רוצו לקנות.